קרון היא מחלת מעי דלקתית כרונית, הגורמת לפגיעה במערכת העיכול ומלווה בתסמינים המשפיעים בצורה ניכרת על איכות החיים של המתמודדים עימה. בשנים האחרונות חלה התפתחות אדירה בתחום הטיפול הרב-מערכתי במחלה. אמנם לא נמצא עדיין טיפול מוביל להחלמה מלאה מהמחלה, אולם טיפול מוקדם מפחית את פעילותה ועשוי להעלים כמעט לגמרי את תסמיניה ולמנוע סיבוכים אפשריים, אשפוזים וניתוחים. על כך ועוד בסרטון הבא. מחלת קרון היא מחלה כרונית דלקתית שיכולה לפגוע בכל חלק מחלקי המעי. יכולות להיות לה דרגות חומרה שונות, קלה, בינונית וקשה. חשוב לציין שהטיפול במחלת קרון הוא טיפול רב-מערכתי, וכולל כמובן בראש ובראשונה את החולה, שהוא החלק החשוב ביותר בטיפול, את הצוות הרפואי שמטפל בו, את המתאמים והמתאמות, האחיות, הצוות התזונתי, הצוות הפסיכולוגי והצוות הסוציאלי ועוד רבים אחרים. אם אנחנו רוצים לטפל בחולים במחלת קרון בדרגה התחלתית, קלה יחסית, האפשרויות שעומדות לרשותנו הם טיפול בתכשירים כגון האמינוסליצילטים שמיועדים לקבוצה קטנה יחסית של חולים במחלת קרון. יחד עם זאת, תכשירים בטוחים יחסית, ללא תופעות לוואי מרובות. במידה ודרגת החומרה של המחלה היא בינונית, או בינונית אפילו עד קשה, אנחנו יכולים להשתמש בתכשירים מקבוצת הסטרואידים, תכשירים יעילים מאוד, שניתן לתת אותם הן בכדורים, הן בעירוי תוך ורידי, ובמקרים מסוימים גם בדרך רקטלית, כלומר דרך פי הטבעת. יחד עם זאת, בשימוש ממושך לאורך זמן, או כשאנחנו נותנים קורסים טיפוליים חוזרים של התכשירים הסטרואידליים, עשויות להתפתח תופעות לוואי רבות ושונות. מה אפשר לעשות כדי להתגבר על הבעייתיות הזאת? להשתמש בתכשירים מקבוצת האימונומודולטורים. אלו תכשירים שיכולים להשתלט על תסמיני הדלקת מצד אחד, למנוע את השימוש החוזר בסטרואידים מצד שני. יחד עם זאת, יש לתכשירים הללו את הבעייתיות שלהם, הם תכשירים שהם מתחילים לפעול באיטיות יחסית, כלומר אם נתחיל לטפל בהם עכשיו, משך הזמן עד תחילת הפעילות שלהם יכול להיות 10, 12 ואפילו 14 שבועות, ולכן ברור שהם לא מיועדים לחולים שעיקר פעילות המחלה עכשיו, או שהחולים חולים בדרגת פעילות בינונית עד קשה. מה אנחנו יכולים לעשות בחולה שיש לו דרגת מחלת קרון בינונית עד קשה? אנחנו יכולים להשתמש בקבוצת תכשירים שקיימת ב-15 השנים האחרונות, נקראת תכשירים ביולוגיים, תכשירים שלא ניתן לתת אותם דרך הפה בכדורים, אלא רק בעירוי או בהזרקה מתחת לאור. תכשירים יעילים מאוד, פועלים מהר, יכולים למנוע את השימוש החוזר בסטרואידים, יכולים להשתלט על תסמיני המחלה ולהביא את החולה להפוגה מלאה. במידה ויש סיבוכים במחלת קרון, או שהמחלה ממשיכה להיות פעילה, ישנה בידינו האפשרות להציע לחולה טיפול ניתוחי. בטיפול הניתוחי, בדרך כלל כורתים את החלק שחולה ביותר, או ניתן לעשות בו תיקון גם בלי כריתה מלאה, אבל הניתוח בפעמים רבות מלווה בשיפור משמעותי באיכות החיים של החולה אחריו, הוא מחזיר את החולה, כמו כל הטיפולים התרופתיים שהזכרתי קודם, יכול להחזיר את החולה לתפקוד מלא, למעגל החיים, למעגל התפקוד שלו ולאיכות חיים מלאה.